איתן, איך עושה כלב? איך עושה כלב? איך עושה חזיר? איך עושה נמר? איך עושה קוף? איך עושה נחש? איך עושה פיל? נכון. איך עושה חתול? איך עושה כבשה? נכון. איך עושה פרה? איך עושה אריה? יופי, מה עוד יש לנו? נראה לי זהו, לא? אוקיי, תגיד ביי. ביי ביי.